מאושרת יותר? בשיר הבא חשבתי הרבה מה לרשום, ואני פשוט אח מניאק, אין מה לעשות. אני כל דבר שרציתי, תמיד איכשהו ניסיתי לרדת עליו. אז אני רוצה לבקש סליחה מראש, הכל באהבה. ורחלי אישרה לי, אז הכל גם בסדר. אני לא אישרתי, אבל זה בסדר. אבל אבא זרם איתי, שזה הכי חשוב. וזהו, אוהבים אתכם. יעל שלי מתחתנת עכשיו, כן עכשיו. ברגע זה ממש רגע נפלא. היא לבושה בלבן וקורנת בשמחה, היא כבר לא נערה, היא נשואה. אני מזמין אותך מתן, לא אחזור את השנית, מה שתעשה לבת שלי, אחזיר לך כפליים. אמא שלי מתחתנת עכשיו, אומייגאד, רק אתמול התגייסה, אני קצת מבולבל. אני מאחל לך כל, כן, אושר ושמחה. מתן דבר אחד, והצלחה. יעל כבר לא קטנה, היא שפירה בכלל, היא מטאפ שהיא מוסרה, כן, אז יאללה, חתונה. מתן שלנו מתחתן היום, כן, היום. תראו איזה מתוק, עכשיו הוא נבוא. עכשיו הוא נע, הוא מסתכל על היד, הבין מה קרה. מסתכל על היד, אחי יעזוב אותך, אין דרך חזרה. אחי יעזוב אותך, דרך חזרה. הוא סידר כבוד, דפק הופעה, תיזהר מהמשקוף, היום אתה חתן. היא חזרה מהודו, חזרה לבירה, ובבית הוא בבית למד, כן? בטח. היא דווקא אפצ'י, הוא נגח בתקרה, זאת הייתה אהבה במבט אחד. זאת הייתה אהבה במבט אחד. אז היא מצאה לה שותף, שותף למסע, אנחנו אתכם אוהבים, נחכים לכת לכת עכשיו.